לשחר יקבל מגן, שיחזי מגן. מגן הוקרה למריאנקה לשחר, לכבוד האליפות ה-12 של מכבי חיפה. גלוון יורק כדור שמיועד ללכת לפינה, לפינה השמאלית של אדרי, והוא מצליח לדחוק את זה לקן. גלוון הכניס את הכדור יפה מאוד, אדרי הסתדר טוב מאוד עם שחקני ההגנה של מכבי חיפה. קוסטה יכול לבעוט עכשיו, זה הולך על המשקוף, ופלח עושה עכשיו עבודה מצוינת כאשר הוא מרחיק את הכדור. ומכבי חיפה עם התקפה מתפרצת, הכדור הזה יצא לקרן. עוד 45 דקות, גומרים את העונה. שמחה גדולה אצל הירוקים, אנחת רווחה אצל אלישע, לא רק כאן פציעות. בוקולי עם הכדור, גדיר נוגח לעבר השער, ועוד בעיטה פנימה! השחקנים של מכבי חיפה קודם כל הולכים לברך את אלישע, ואחר כך הולכים לרקוד ולס עם גדיר. הנה הבחור קם מהספסל, הנה הוא כובש, שער שלישי שלו העונה בבלומפילד. הרבה צבעים, תלילי, איך חיוך קטן. למד משהו בטורקיה. הנה הגול. או, הכדור הולך לעמוד, וזה נכנס בסופו של דבר. שוויון אחת. הנה הטלפון הביתה. כן. מסתבך עם הסרוכים. לך תעזור לו, עמי. שלב מנשה עושה את זה גם היום. הנעל לא זמינה. וזהו השער הרביעי שלו נגד מכבי חיפה בחמש העונות האחרונות. שני ריבאונדים היו כאן. עדיפה ראשונה של אדרי. שלב מנשה על הראשון, את השני הוא שם ברשת. קוסטה צעירי, הכדור הולך החוצה. אדרי, רפאלוב, אזולאי, רפאלוב הולך אל השער. הנה עוד פעיטה לעבר השער. סוף העונה, לפחות סוף הליגה. מכבי חיפה, להזכיר לכם כמובן, עם הגמר ביום רביעי. בני יהודה הולכת לנוח, להתכונן כבר בחודש יוני, חודש הבא, היא תדע מי קבוצה שהייתה היא תשחק בסיבוב השני במוקדמות ליגת אירופה.